טוב, פרשת השבוע, פרשת דברים. וגם פרשת דברים, אנחנו מוצאים קשר לימי בין המצרים. אין מה לעשות, זה התקופה, זה הזמן. בואו תראו איך הכלי יקר מצא קשר בתוך פרשת דברים לימי בין המצרים. משהו מדהים. כל שנה אני מביא את זה וכל שנה אני מתפעל מזה מחדש. אומר הכלי יקר, איך הפסוק פתח? אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. אומר הכלי יקר, אני רוצה לבאר, מה זה המילים האלה? אומר כתוב, בין פרן ובין תופל. אומר, אני רוצה לפרש לך שהמילה הזאת בין, מה זה מזכיר? בין המצרים, על שם הפסוק. כל רודפי היסיגוה, בין המצרים. מה הקשר? בין פרן, אומר, אתה יודע מה היה בפרן? מה היה בפרן? מעשה המרגלים היה בפרן, שבחו בחייה של חינם, והקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם בחיתם בחייה לחינם, אני קובע לכם את זה בחייה לדורות. זה תשעה באב, יום תשעה באב. ומה זה תופל? תופל זה מלשון לטפול, תפל. מה זה תפל? אז הוא מפרש את זה שמדובר על עבודה זרה. עבודה זרה שעבדו, מתי עבדו עבודה זרה? חטא העגל, זה היה אבון של עבודה זרה. אז הוא אומר לך, אבון של עבודה זרה, מתי? חטא העגל. באיזה תאריך היה חטא העגל? נו? י"ז בתמוז. שבו נשברו הלוחות. למה משה רבנו שבר את הלוחות? כי הוא ראה את מעשה העגל. חטא העגל. אז הוא אומר לך, זה בין פרן ובין תופל. בין תשעה באב לי"ז בתמוז. עכשיו תשמעו מה הכלי יקר אומר. ובין בית גבולים אלו, עם ישראל רובץ בין המשפטיים. אני מקווה שאת ההקלטה הזאת הגויים לא שומעים. אבל צריך לדעת שבתקופה הזאת, עם ישראל המצב שלהם נחס, חס ושלום. רובץ בין המשבטיים. ועל זה נאמר כל רודפי הישיגו בין המצרים. זאת אומרת, הכלי יקר אומר, זה נקבע מראש כל הדורות. מתי זה נקבע? מי חטא המרגלים ומי י"ז בתמוז, מה שהיה מעשה העגל, כבר אז נקבע שהתקופה הזאת י"ז בתמוז, עד תשעה באב, תהיה תקופה קשה לעם ישראל. עוד לפני החורבן. ולכן בתקופה הזאת האויבים הצליחו להחריב את בית המקדש. כל רודפי הישיגו בין המצרים. המדרש מספר, טיטוס, הרשע, בימי בית שני, מנסה להבקיע את החומה, מנסה, הביא אלה ברזל, נותן, בום, לא נשברה החומה, נותן, בום. בואו, מה קורה פה? כבר כמעט התייאש. עד שאמר, אני עושה ניסיון אחרון, ואני בודק אם האלוקים לא רוצה שאני אבקיע את הזה. במקום לקחת, שימו לב, במקום לקחת את הברזל שישבור את החומה, נתן עם המקל, ואז נפרצה החומה. ואז הוא הבין שכאילו די, נגזרה הגזרה, ביום י"ז בתמוז נבקעה חומת העיר, ואז היה גם כן את הפרצה לחורבן בית שני. זה מראה שהכל היה מלמעלה, הקדוש ברוך הוא סובב את כל העניינים. כי בדרך הטבע אומר הכלי יקר, אין הצלה לעם ישראל חס ושלום. מפני האויב, כי אם באחת משני דרכים, אתם רוצים לצאת מאפלה לאורה בתקופה הזאת, הוא אומר, רק אם הקדוש ברוך הוא ישגיח על עם ישראל ויציל אותם בתקופה הזאת. אתה יודע איך? אומר לך, כשהם מקיימים מצוות ואהבת את השם אלוקיך, דבר ראשון, לאהוב את השם אלוקיך, אהבת השם, ביטחון בהשם, תהיו דבקים בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יציל אתכם בתקופה הזאת. ודבר נוסף, הוא אומר שמקיימים ואהבת לרעך כמוך. יש ואהבת את השם אלוקיך ויש ואהבת לרעך כמוך. אז איש את רעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק, אומר הכלי יקר, ואז הקדוש ברוך הוא, מה, גם אם הם חוטאים, הקדוש ברוך הוא עזר להם. ובבית זמנים אלו עם ישראל עבדו שניהם כאחד, ואין מי ינוסו לעזרה, שואל הכלי יקר, כי בי"ז בתמוז עשו העגל, בו ביום הזה יפנו עורף לקדוש ברוך הוא. וזה איזה חודש? מה מזל של חודש תמוז? סרטן. למה סרטן? סרטן דרכו ללכת אחורה. דרכה, הוא לא תמיד הולך קדימה, אבל לפעמים הוא הולך אחורה. ובהזדמנות נדבר על מה שהוא התכוון פה. זהו, כן. מעניין אבל מה שהוא אומר פה, שמזלו סרטן שדרכו ללך אחורה. הוא אומר, וזה עם ישראל, הלכו אחורה, יפנו עורף לקדוש ברוך הוא. ואז איבדו את ההצלה. ובתשעה באב היה מעשה המרגלים, בו ביום הזה נולדה שנאת חינם בישראל. מה, איפה זה רמוז, אומר הכלי יקר? מה כתוב? בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים. אומר הכלי יקר, למה אתם חושבים שהשם שונא אתכם? אתה יודע למה?
יש פה גם איזה יסוד שקשור ל-NLP, שקשור גם כן למחשבה שאדם ידע. אם אתה כל הזמן הולך בהרגשה, שונים אותי, לא אוהבים אותי, זה, אז בסוף אתה הולך בהרגשה הזאת כל החיים. השם שונא אותי, זה לא אוהב אותי, זה ככה, זה ככה, ואז מגיעים לשנאת חינם. למה אדם מגיע לשנאת חינם? כי שהוא חושב כל היום שכולם שונאים אותו, אז הוא גם כן מגיע לשנוא אחרים. כי שאדם בדיוק כל הזמן, כל היום נכנס בראש. שונאים, שונאים אותי, שונאים, די. אומר הכלי יקר, ביום הזה נולדה מידת שנאת חינם, ואיפה היא רמוזה? שהם אמרו בשנאת השם אותנו. אומר, מה הם אמרו? מאחר שכל אחד מהם שונא את חברו, אז אמרו, מסתם, גם הקדוש ברוך הוא שונא אותנו. חס ושלום. אומר, ומאחר שטעו לומר שהקדוש ברוך הוא שונא אותם, אז נגזר שכל אחד שונא את חברו, נהיה שנאת חינם. ועל זה מוכיח אותם משה רבנו, ותרגנו בעליכם ותאמרו, בשנאת השם אותנו הוצאנו מארץ מצרים. כאן אדם צריך לדעת, תפסיק לחשוב שהשם שונא אותך, השם אוהב אותך. רבי מאיר אומר, בנים אתם להשם אלוקיכם, גם אם חטאתם, בנים אתם להשם אלוקיכם. אתם עדיין, רבי מאיר בעל הנס ככה אומר, ונפסקה כמוהו. אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, גם אם חטאנו. אבינו מלכנו, מחולנו. מחולנו. סלח לנו אבינו כי חטאנו. חטאנו, אבל הוא אבינו. מחולנו מלכנו כי פשענו. אבל על כל הדברים האלה, זה אבא שלנו. אומר, הכלי יקר, והמידה הרעה הזאת מולידה מידה רעה זו של שנאת חינם, אשר החריב הבית ראשון ובית שני בגלל שנאת חינם. כי בבית ראשון היה שנאת חינם גם, איפה? בנשיאי ישראל. ובבית שני זה כבר פשטה מספחת, כבר זה הגיע לכל, חס ושלום, כל עם ישראל, כמו שאנחנו מכירים, קמצא ובר קמצא, חרבה ירושלים, כולם מכירים את הסיפור. אומר הכלי יקר, לסיום, נמצא שי"ז בתמוז ותשעה באב, גדר מזה וגדר זה מזה, ואין דרך לנטות ימין ושמאל. לכן כל רודפיה השיגויה בין המצרים. מה זה כל רודפיה? אפילו העם הכי חלש יכל עלינו בבין המצרים. העם הכי חלש יכל עלינו בבין המצרים. להזכיר לכם מה שהיה, מלחמת לבנון השנייה, רצו בהתחלה לקרוא לה מלחמת בין המצרים. זה היה בתקופה הזאת. שחיזבאללה התחילו והכל וזה, ולצערנו הרב היה עבדות קשות. זו תקופה קשה לעם ישראל. צריך לדעת, אם היום שמנהיגי המדינה שומעים, צריך לדעת שבתקופה הזאת לא כדאי להיגרר למלחמות, בתקופה כזאת, של בין המצרים. למה? כמו שדיברנו על זה. אם רוצים מלחמה, תחכו לט"ו באב, לא ימים טובים לישראל כט"ו באב, צאו למלחמה, תפציצו בהם, כבר שם המזל של עם ישראל למעלה, וימים טובים לישראל. אומר לך, לכן אומר משה רבנו, ראו שאתם עומדים בין שני הזמנים הללו, בין י"ז בתמוז, בין פרן ובין תופל, לתשעה באב, לזרזם על התשובה. כי אם לא ישובו בתשובה, אז מעשה של פרן, של חטא המרגלים, יקבע להם בחייה לדורות שהם עשו בארץ הקדושה. אך, על זה הוא אומר, תראו מה זה, פילי פלאים. איך הכל רמוז בתורה? 11 יום מחורב. מה זה 11 יום מחורב? אומר אלו 11 יום שמתאבלים על חורבן בית המקדש. מחורב, חורבן בית המקדש. חורב עם משון חורבן. איפה? אומר לך 9 ימים של חודש אף, ויש לך גם י"ז בתמוז שהופקע העיר, ו10 בטבת שהיה המצור על ירושלים. כל אלה, הכל קשור לחורבן בית המקדש. 11 יום מחורב שמתאבלים על חורבן בית המקדש. אומר, תדע לך, גם אם זה נקרא רחוק מהפשט, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו את היכולת לדרוש, דרשות להבין. לכן, אחים יקרים, לכן, כל עם ישראל צריכים באמת ללמוד את הדברים הללו, לחזור בתשובה שלמה, להתחזק באמונה, להפסיק עם הבחייה של חינם,